ספיין טוויסט. טוב, אז אנחנו בקושי יושבים עם גב ישר, והפעם נרצה דווקא לעודד את הזוקפים ואת שרירי הגב. אז נשב בישיבה שלמה, רגליים ישרות וצמודות פרוסות לפנים. הידיים שלנו באות אל הצדדים והגב שלנו ישר. אם קשה לנו לשבת כאן באמת בגב ישר ורגליים ישרות, אפשר מעט לכופף את הברכיים אלינו ולעבוד כאן. הידיים על הצדדים בקו הכתף, מבט קדימה, קודקוד הראש שלנו ארוך כלפי מעלה. לקחנו אוויר ועוד צמחנו למעלה. בהוצאת אוויר אנחנו לוקחים טוויסט, פיתול, לצד ימין. אז מי שרוצה בעצם להתפתל זה רק החזה שלי. הרגליים והאגן ישרים קדימה, חזה מתפתל, והמשכתי לצמוח למעלה, הוצאתי אוויר וחזרתי למרכז. אל השמאל, טוויסט. אגן נשאר למרכז, בטן מושכת למעלה, זוגפים כאן עוד רוצים להתארך, וחזרה אל המרכז. ככה לכל כיוון, בערך 3 חזרות. כשהגעתם לפיתול, פתלו עוד קצת בהוצאת אוויר, וחזרו למרכז. קחו כאן אוויר במרכז, ובהוצאת אוויר תפתלו. נסו לשמור על העקבים נעוצים בתוך המזרן, גם אם אתם בכיפוף, וששתי הרגליים יפנו קדימה, מבלי שיש רגל אחת, כמו עכשיו, שעוברת את הרגל השנייה. זה הכל.